הולכים לעוף. כל אחד יכול לעוף, כתוב על הסרבל של לובשי, מי שנכנסים לתא הפלייבוקס, תא רכיפה שמדמה צניחה ומעוף חופשי באוויר. יהודה פרסי, מנדב חברות, בועז אופסי. נפצעתי בקרם שלום, מיריב רקטות. נפגענו מטילי נונטט בבית שהיינו בו. נפצעתי בסג'איה בצוק איתן, ניבדתי את האגודל. זה מוזר, אני לא יודע. הם רואים הדגמות, אני לא רואה את זה. יהודה נפצע קשה בצוק איתן, לא נתנו לו סיכויים גדולים לשרוד. הוא ניצח את המוות, אך נותר עם פגיעת ראש קשה וללא הראייה. 4 ימים של מונשם מורדם. לא חשבו שאני אשרוד את המכה הזאת. ברוך השם. כמו אולם הפלייבוקס מלא בסיפורים של מי שחיים יום יום עם המלחמה שאנחנו שכחנו. אמנם הסיפורים עוברים לארכיון, אבל אני בטוח שאצל כל אחד הם נשארים עמוק עמוק בפנים. יש כאלה שעד היום חווים אירועים פוסט-טראומטיים כאלה ואחרים. כל מיני בעיות שקורות לך, שמונות ממך, אם זה עבודה, אם זה לישון, אם זה דברים שהם נורמליים. רגע התא הזה יותיר את כל המוגבלויות בחוץ, יעיף גם את הכאב מעליהם. אני זוכר קטעים, אני זוכר שאת הניסיון שלי על אופנוע. אני זוכר איכשהו שרכב לבן פגע בי. ואז לא יודע, פתאום איכשהו אני זוכר את השפה של המדרכה, את הרעש של החריקה הזו, ואז בום. איזה פציעה עם רגליים. מסתובב ימינה, לא רואה כלום. מסתובב שמאלה, רואה את האופנוע שלי מפורק לגמרי. ופתאום אני מרגיש משהו כבד על הכתף, אני רואה את הכף רגל השמאלית שלי פה בכתף. באותו רגע אני פשוט נבהל, לוקח אותה, זורק אותה ישר. תסתכל למעלה, ואני אומר, לא יכול להיות, אין מצב. לא מטריד אותך מי פגע בך, מי? לא מטריד אותי מי פגע בי. נכנסתי לזה כמה פעמים, עם עצמי כאילו, מעניין מי זה וזה, ומהר מאוד זה עשה לי רע. מהר מאוד זה עשה לי לא טוב, מהר מאוד אני פתאום נכנס לבלבלות, ובוא נע מי זה, ועצבים וזה. לא. שמה ישראל, אדוני. אולי התפילין שהניח אותו יום כשנפצעו לטענתו הצילו אותו, אולי האישיות המיוחדת של הנרי מצליחים להחזיר אותו לחיים. אחרי תהליך שיקום של 8 חודשים הוא מגיע לים, שם גלש לפני שאיבד את רגלו. הים זה המקום הראשון שאיך שיצאתי מהבית חולים, זה, אני בחיים לא אשכח. פשוט התחלתי לדבר עם היום, אמרתי להם, כאילו, תודה שהחזרת אותי אליך. זה היה הרגע של הבכי המאושר, הבכי הכי מאושר בחיי. אדרנלין מטורף, שווה כל רגע. וואו, אחי, ממש כמו לעוף, זה מדהים. זה באמת עושר כפול ומכופל לקחת בן אדם שהרבה מהיכולות עבדו לו וביחד איתו לגלות עוד דבר מאוד מיוחד שדווקא יכול לעשות כמו כל אחד אחר. באנו לעוף פה וזהו, וזה מה שאנחנו נעשה, חבר'ה. מי שארגן את האירוע הזה מוכר יותר ככוכב טלוויזיה בסדרות תאגד ופול מון. באיזה זכות אתה מחליט פתאום שאתה לא עושה כלום? הוא פחות מוכר וידוע על הפציעה הקשה שעבר כשהיה לוחם בשייטת. היום הזה המטרה הגדולה שלו לבוא ולהראות שהפצועים יוצאים מזה, ואם הם רוצים לעוף, אז הם יעופו, תרתי משמע, וזה... יאללה, אז מרגש אותי לדבר על זה עכשיו אפילו. הסתרבים יצאו למסגד כאילו הם פצועים. נכון. וביקשו עזרה. נכון. ושבאו לעזור להם, חטפו את מי שצריכים לחטוף מהמסגד. אה. ואחרי הם בורחים עם הרכב ככה שאני שומע.
פאודה מספרת עלילה קולנועית על מבצעים הירואיים, יהודה חי את הפציעה הקשה שהותירה אותו עיוור כשהיה חייל במבצע עמוד ענן. זה לדאוג שהכל יהיה במקום, שלא יהיו לו מכשולים. שאם יש איזה מכשול להזיר אותו. להיות תמיד לצידו, בעיקר כאילו אם הוא מחפש משהו. כשהיינו על הגדר באזור נחלות, טינו נטט, חזיתי לרכב, אני הייתי הנהג, והטיל פשוט כאילו חדר את האוטו. בסיס 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. הבנתי, אין בעיה, אין בעיה. איך שומרים על אופטימיות אחרי סיפור כזה קשה? לומדים ליהנות מהדברים בחיים. אני אקח את הידיים, אני אגיד לך אותם, תשמור על היציבות, ואתה תהיה הכי אלוף בעולם. One day I'll fly. בצד יושבות ליאל ותהל, מחכות גם הן לתורן. בעוד זמן קצר ייכנסו למנהרת הרוח, שיתוק המוחין ומכשירי ההליכה ייפרדו מהן בפעם הראשונה למספר דקות, שבהן אין גבולות כלל. מרגשת ממש, אני ממש עם דמעות, ממש אלופה ואני גאה בהן, הן פשוט גיבורות. מה היה הכי כיף? כשהייתי למעלה, הרגשתי שלא הייתי מהעולם הזה באותו רגע. תמונה, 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 כל הכבוד. עד כמה רחוק אפשר להגיע עם המוגבלות, אפשר ללמוד מהסיפור של אלוף העולם אליסטר הדסון, חייל אירי שאיבד את שתי רגליו בתאונה צבאית, והיום נחשב לאחד האקרובטים המובילים בעולם. The world isn't really set up very well for disabled people. What I discovered through skydiving is that the playing field is leveled for able-bodied and disabled people when it comes to free fall. 100 מנהרות רוח כאלה יש בעולם, אחת מהן כאן בארץ, שהצליחה להגשים 100 חלומות ביום אחד. הכאב, המגבלה והזיכרונות הקשים, הם עפו עם שובל הרוח שלא מבחין מי כאן המוגבל ומי הגיבור. איך היה? וואלה, נחמד, רצח. כן? אבל חלפמן, תנסה את זה גם. אני אנסה.